שוטר או שוטרת שמזהים כוונה לביצוע תקיפה יכולים להציל חיים. איך מזהים? קיימים מספר סימנים מחשידים אשר עלינו לשים לב אליהם, סימנים בהתנהגות, בהופעה ובכבודה. התנהגות חשודה מתבטאת בתנועה, למשל הליכה הלוך וחזור. הליכה נחושה במיוחד או השתהות במקום מסוים. תמיד נבחן את התנהגות כפות הידיים. האם הן מוסתרות לאורך זמן בכיס, בתיק או מאחורי הגב? האם כף היד מאוגרפת או אוחזת חזק בחפץ? האם המרפקים נעולים? או שאולי היד חוזרת ונוגעת באזור מסוים בגוף לצורך בדיקת ציוד. כמו כן נהיה ערניים להתנהגויות שמשדרות לחץ, מבטים לצדדים, עישון במהירות, הזעת יתר, מלמול, או להפך, אדישות ומבט בוהה. נחפש גם סימנים בסביבה, קשר בין אנשים במבטים ובסימני ידיים, או צילום האזור ללא סיבה נראית לעין. הופעה חשודה היא כל תלבושת שמשהו בה לא מסתדר. טכנאי שלובש חליפה, אישה שלובשת מעיל ביום חם, צנחן עם נעליים שחורות וכדומה. לעתים סימנים בהופעה מצביעים על מטען חבלה, בליטות מתחת לבגדים, כתמי שמן או חוטים מבצבצים. גלו ערנות ואל תהיו אדישים גם כלפי בעלי תפקידים שונים, כגון אדם בתלבושת עיתונאי, פרמדיק וכדומה. יש לבחון התנהגות וסימנים מחשידים. נסתכל גם על הציוד הנישא ונשים לב לפריטים שנראים כבדים מגודלם או שלא מתאימים למי שנושא אותם. עלינו לזכור כי לא תמיד יופיעו סימנים מחשידים. גם אם אין סימן מחשיד ברור, נסמוך על החושים ונהיה קשובים לתחושת הבטן שלנו. בכל מקרה של חשד, עלינו לבצע את הבדיקות הנדרשות על מנת לאמת או להזים אותו תוך מוכנות לתגובה מיידית. ערנים לסימנים מצילים חיים.